אני אומר לכם מהניסיון שלי, שמשחקי רעים יכולים להיות לעתים קרובות מרתקים. אז בואו נשב ונהנה מהמשחק בין מכבי תל אביב והפועל באר שבע. תיכנסו להסברים מפיו של פרשננו מר אבי מלר. שתי הקבוצות האלה די שקולות. המשחק הזה יוכרע על ידי הקבוצה שתחליט להיזהר פחות ולשלוח את הכדור כמה שיותר קדימה. מה שאנחנו צריכים כאן זה כדורגל מהיר, להשתהות יותר מדי עם הכדור. נעצר מאחור. צרפתי. מימי. מימי. שער. הללויה. הנה שוב השער הזה. הקהל הביתי משתולל מהתלהבות. ועכשיו היתרון שלהם, שמירה עליו זה כבר משהו אחר. ההגנה השתלטה בקלות על הכדור הלא מדויק הזה. האם הוא יצליח להבקיע? או, זה מחוץ למסגרת. הוא הכניע את השוער, אבל לא היה מספיק מדויק. הזדמנות אחת, החמצה אחת. נו, לפחות אפשר לומר שהוא עקבי. זה רק יכול להשתפר. לא הצליח לשלוט בו. הוא משתלט על הכדור הזה וחושב מה לעשות הלאה. הוא מבייש כאן את המגינים. ממש לא. שלח. שולח אותו כמה שיותר רחוק. והשוער מזנק ימינה להצלה גדולה. איזה יופי, במקום לתפוס אוויר הוא תופס את הכדור. הוא אומר, לא מצליח לשמור עליו. המגן משתלט על הכדור. שלח. הם השיגו עכשיו את הכדור, בואו נראה מה הם יעשו איתו. כן, כדור יפה. והכדור יחזור למגרש בזריקת חוץ. היה חייב לעצור אותו שם. הוא מוסר את הכדור הלאה. צרפתי. מימי. האם כולם הלכו שם לשתות בפאב אתמול בלילה? זה נראה לי ככה. מה עוד יכול להסביר את ה... לא הצליח לקלוט את הכדור. הוא מוסר כדור לרוחב המגרש. הכדור מגיע למגן ברחבה. חזה מהעמוד. כן, זה בפנים. בואו נראה את המהלך הזה שוב. הצלה בצד אחד של המגרש ושער בשני. איזה יופי. בדיוק. הם הניעו את הכדור טוב. השער הזה משווה את התוצאה. מי יצליח לעלות ביתרון עכשיו? זה כדור טוב. הוא אומר. צרפתי. כדור מעולה. מה הם יעשו עכשיו עם הכדור? מימי. הכדור נעצר בהגנה, והכדור מורחק על ידי ההגנה. הכדור עובר לקבוצה השנייה במרכז השדה. והנגיחה הזו ליד הקורה והחוצה. וזו החמצה מספר 2. אני מקווה שהוא לא מפתח תחביב חדש. הם עושים כל מה שהם יכולים כדי לשבור את השוויון. איזה ניסיון חלש. הוא לא הגיע טוב לכדור והטיס אותו רחוק רחוק מהשער. או לא, הם שוב החמיצו את המסגרת. אולי הם מזדרזים לבעוט לשער במקום לחשוב רגע לפני הבעיטה. ש...
שער אחד לכל קבוצה עם השריקה להפסקה. אחת אחת. אלפי צופים, הרבה אלפים של צופים מחכים לשמוע, מה יש לך לומר, אבי? הכדור היה יותר מדי זמן במרכז המגרש, יורם. אם אחת מהקבוצות רוצה לנצח כאן, היא תהיה חייבת להניע את הכדור יותר מהר קדימה. הופ, תן לעבור את הכדור. צרפתי. הכדור יוצא, וזאת תהיה זריקת חוץ. זריקת חוץ ועיבוד כדור. חייב לבעוט. או, הוא החמיץ. הוא בטח הוריד את העיניים שלו מהכדור לשנייה אחת מכריעה. היה שווה לנסות, בהחלט. השוער מרחיק את הכדור. אל השחקן הפנוי. האם הם יצליחו לכבוש עכשיו? השוער מודה למגן שהרחיק היטב את המסירה הזו פנימה. כדור יפה. וזה נכנס פנימה. אפשר להביט בהילוך החוזר כדי לראות איזה מזל היה לו. הקהל נשמע מרוצה, וזה בלשון המעטה. השער הזה עושה 2-1 במשחק. הנגן משתלט על הכדור בחצי המגרש שלו. נמי. צרפתי. הוא שורק לעבירה, אולי נראה גם כרטיס. כרטיס אדום. כן, החשש הכי גדול שלו מתגשם עכשיו כשהוא רואה את האדום מונף לעברו. זה ממש ממש ישמח את המאמן שלהם. הצלה נהדרת, הוא כל כך גמיש, הוא יכול להופיע גם עם להקת בלט. השוער הזה עומד להיות מאוד עסוק עם פחות שחקנים לפניו. ביתה של השוער. כן, עבודה טובה וחטיפה יפה. מסירה טובה. והכדור שלו, מה הוא יעשה איתו עכשיו? הוא בהחלט מעביר את המשחק לחצי המגרש שלהם. שח מעולה. הוא עצר שער בטוח. אני לא יודע איך הוא הצליח להגיע לכדור. השוער יצטרך לפצות עכשיו על המחסור בכיסוי שהיה לו עד עכשיו. ההתקפה יוצאת לדרך בבעיטת שוער. הוא גנב את הכדור. הכדור הארוך הזה לא מגיע ליד. הרחיק ממנו את הכדור. הוציא את הכדור. מסירה טובה, אף אחד לא שומר עליו. האם הוא יוכח עדיפה של השוער? היה לו מזל. הכדור מורחק ממצב מאוד מסוכן. מצא את האיש שלו בשטח ריק. תגובה טובה של השוער. השוער מוציא את הכדור. וזו עבירה, תיקול מאחור, אבל השופט לא חשב שזו פגיעה מכוונת. הם בהחלט יכולים לנסות להבקיע מהמצב הזה, יורם. נגיעה, הוא מצליח להציל את זה. והם הצליחו להרחיק את הכדור. הם משחקים כדורגל חובבני. פוגע לשוער וחוזר למשחק. האם הם יצליחו להשוות בדקה האחרונה? מסר לו כדור טוב, ראה שהוא פנוי לגמרי.